השבת קראנו, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר עיינו לה. אומר רבנו המאור בשמש, רבנו כל נימוס אפשטיין, דוד תלמידיו של הבעל שם טוב הקדוש, בחברו של רבי אלימלך מליז'נסק, אומר הרב, כתיב במדרש מפני מה לא נזכר שמו של משה, למה משה רבנו לא שר? למה כל עם ישראל שרים ומשה רבנו לא שר? זה מדרש אומר מפני שנענש על ידי המים. ואין אדם מקלס להספקלטור שלו. אדם לא שר לענישה שלו. אז אומר בעל המאור בשמש, איתה בגמרה, מסביר את זה, את המדרש הזה. כל הקורא בלא נעימה ושונה בלא זמרה, עליו הכתוב אומר, גם אני נתתי להם חוקים לא טובים ומשפטים בא לחיות בהם. אם אדם לומד תורה ולא שר לפני שהוא לומד, או קורא ולא מנעים את הקריאה, משפטים לא טובים, הוא לא מגיע לאמת. אז מסביר הרב מאור בשמש, דוד המלך כתיב השם עמו, ודרשוק בגמרא סנהדרין, מלמד שהלכה כמותו בכל מקום. כל מקום בול צודק דוד המלך. אפילו רבי שמעון בר יוחאי, רוב הגמרא הלכה לא כמותו. רוב הגמרא לא קלה להלכה. דוד המלך, כל מקום הלכה כמותו. מפני מה? מפני מה זכה דוד לזה? מפני שהיה נעים זמירות ישראל. והיה קם בחצות הלילה והיה משורר שירות ותשבחות לאין שיעור לפני יוצאו. המלך היה שר הרבה לקדוש ברוך הוא, אז הוא זוכה להגיע בדיוק לנקודת האמת. אומר המאור בשמש, לכן כשלמד אחר כך השיג הלכה ברורה על איבד האמת. מי ששר קולע בול למה שרוצה השם, כמו שניתנה תורה מסיני, אבל מי שאינו אומר שירו ותשבחות קודם לימודו. אדם שלא שר לשם לפני שהוא לומד, לא עושה שירים, אומר הרב, הוא משחית עצמו ועבודתו חלילה. וזה שאמרה הגמרא קורה בלא נעימה, רצה לומר שאינו משרר שירו ותשבחות קודם הלימוד, עליו הכתוב אומר, גם אני נתתי להם חוקים לא טובים. ומדוע זה כך? והיית בתיקוני הזוהר, שקודם שיקה משה את הצור, היו ישראל לומדים תורה שבעל פי ההלכה ברורה בלי פלפול, ואחרי חד ממריבה נסתר מהם ההלכה, נתרבו המחלוקות והפלפול בין החכמים, זה אוסר וזה מתיר. ואומר הרב, במה עשו ישראל? מה התיקון לזה? אבל אם ילך בדרך זה, מבטיח לו הכתוב, משם בערה, מוצא לומר על ידי שירות ותשבחות, יזכה לביאור התורה. אז ישיר ישראל, עלי באר, עולה הביאור. כל הביאור של התורה עולה לו. עלי באר עינו לה. על ידי שירות ותשבחות זוכה לביאור התורה, כי באר היא מלשון באר את התורה הזאת. ולאיזה ביאור יזכו? הוא הבאר אשר אמר השם למשה, שופט עם ותן עלי מים. רצה לומר שיזכו לביאור התורה קודם החטא, שעל ידי שירות ותשבחות הקדוש ברוך הוא ישפיע עליהם אור תורה, וזהו ויתן עלי מים. רצה לומר שיזכו לביאור התורה שיתן להם מים, דיינו תורה שנמשל למים. וזה שאומר הכתוב, אז ישיר ישראל, פירוש, כשראו בני ישראל שנאבד מהם ההלכה ברורה על ידי מריבה, התחילו לשורר שירוב תשבחות לשם על דרך הנזכר למעלה. התחילו לשיר. אז ישיר ישראל, לא מבינים את התורה. מרוב עצים לא רואים את היער. מה רוצה מני השם בתורה הזאת? מה רוצה מני? הפסיקו לראות מה השם רוצה מהאדם. רואים עוד הלכה, עוד הלכה, עוד שורה, עוד גמרא. לא מבינים מה השם רוצה. אז מה הם התחילו לעשות? ראו שאני אבד מביאור התורה, התחילו לשיר שירים ותשבחות לשם יתברך. אז אומר הרב רבום הבעל המאור בשמש, ועל ידי זה מתברר את ההלכה, וזהו עלי באר עינו לה. רצה לומר כשישראל אומרים שירה על דרך הנ"ל קודם הלימוד, עונה לה הקדוש ברוך הוא שיעלה לביאור התורה מבורר היטב. תזכה להבין את התורה בדיוק מה השם רוצה. ולכן לא נזכר משה בשירה הזאת, כי ממנו לא נאבד ההלכה הברורה, והיה לומד התורה בארי טבע, אף שלא היה אומר שירה. אבל בני ישראל שנאבד מהם ההלכה הברורה, צריכים לעורר עצמם בשירות ותשבחות,
כדי שיתגלה להם הלכה לאמיתה של תורה. לכן כל הקורא בלא זמרה, אם אדם לא שר, אומרת הגמרא, והוא לומד, הוא יגיע למסקנות לא נכונות. השם לא, לא זה מה שרציתי, אומר השם, לא זה מה שרציתי מהתורה. לכן עליו הכתוב אומר, גם אני נתתי להם חוקים לא טובים ומשפטים בל יחיו בהם, זה לא יביא לך חיות, זה לא נכון, זה לא מה שרציתי. אבל אומר הבעל המאור בשמש, אם אדם שר לקדוש ברוך הוא, אז אם הוא שר לשם, זה ממיס את כל הסלעים בינו לבין השם, ואז עלי באר עולה הבאר, כל הביורים עולים, כל הביורים של התורה צפים. אז תבינו רבותיי, של השיר לשם, זה לא איזה חסידות, איזה פריבילגיה. אם אתה לא שר לשם, אתה לא מבין מה רוצה השם. אתה לא מבין מה השם רוצה ממך. רק אדם ששר לקדוש ברוך הוא יכול להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, מה אתה רוצה מהתורה הזאת, מה אתה רוצה מההלכה הזאת, ריבונו של עולם. מה אתה רוצה שאני אתנהג, מה אתה רוצה שאני אפעל. לכן אז ישיר ישראל עלי באר, עולה באר. מסביר רבי אלעזר הזכרים, אומר בעל הספר חרדים, למה השירה רק היא מביאה את הביאור, תלמיד הארי הקדוש. למה רק השירה תן לך להבין מה השם רוצה ממך? כי דרך חושק לשורר. מי שחושק במשהו, הוא שר לו, הוא שר לו, הוא שר. אדם מחכה לאיזה, ליציאה מהבית סוהר שלו, איך הוא שר, איך הוא שם, סופר את הימים, הוא שר. דרך חושק לשורר. וכיוון שאהבת יוצרנו נפלאה לנו מאהבת נשים, אומר רבי אלעזר הזכרי, כיוון שאהבת יוצרנו נפלאה לנו מאהבת נשים, ואוהב את השם בלב שלם שר לפניו. מי שיש לו אהבה בלב לשם, הוא כל מה שר לפניו. הוא שר לפניו גם כשהוא קיבל כתב תביעה, הוא שר לפניו גם כן כשהפסיד כסף, הוא שר לפניו גם כשהתקלקל האוטו, וגם כשהמוסך רוצה 8,000 על התיקון, על החגים. הוא כל מה שר לפניו, כל מה שר לפניו, כי הוא אוהב את השם. הוא אומר רבי אלעזר הזכרי, איך אתה יודע אדם אוהב את השם? תראו אותו שר לשם, שר לשם. הוא לא מתפלל לקוני כזה, קורא את המילים בסידור, הוא שר אותם לשם. לילה ברוך נעימות, הילה מלך אל החיים, ים זמירות יום ערוב ותשבחות, היי כי הוא לבדו מרום, קדוש פועל גבורות עושה, היי בעל מלחמות זורע צדקו, מצמיח ישו בורא רפואות, נורא תהילות. לא תשיר, לא תבין כלום מהתורה, תשב כל היום עם הספרים, אומר בעל המאור בשמש, לא תבין כלום מהתורה, משחית עבודתו ומלאכתו. לא תבין, אתה תדע את כל הציטוטים, את כל ההלכות, את כל הסעיפים, את כל התתי סעיפים, הכל אתה תדע, אבל אתה לא תבין מה השם רוצה ממך בכלל. לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה, מה השם רוצה ממני? מה אתה רוצה מכל התורה הזאת השם? לאן צריך לבוא? לאן צריך להגיע? מה היעד שלי? לאן צריך להגיע? רק אדם ששר אומר, בעל עזר הזכרי, דרך החושק לשורר. אדם שלו חשק, בי חשק, ואפלתהו, וסגבהו, כי ידע שמי, קרני עיניו, כי בי חשק. דרך החושק לשורר. עשות שירים לקדוש ברוך הוא, ממש שירים לשם יתברך. לדוד שירו מזמור נגנו, אם לא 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 לא, שירו מזמור, יד המלך שירו מזמור, מזמור לדוד, לדוד מזמור. אין אצלו, לא מתחילים שום דבר אחר. כתוב ללמוד לדוד, לעיין לדוד, לא? מה כתוב? מזמור לדוד, לדוד מזמור. מזמור לדוד, מזמור לדוד, מזמור לדוד. זהו, זה מה שהדוד... קלע בול! כל ההלכה בול!
היה במלחמות, היה ברודיפות, ביותו במדבר יהודה, בארץ יה, עייף בלימיים, אלוהים, השחר ריקה, מה זה, אני מחכה לשיר לך, כי טוב חסדך מהחיים, שפתי שבחוך, יותר טוב מהחיים, תן לי רק לשיר לך, תן לי רק לשיר לך, כי טוב חסדך מהחיים, שפתי שבחוך, תן לשפתיים שלי רק לשיר לך, כמוחה לוודא שתפסבע נפשי, וספתי רננות, כאילו אני אוכל איזה סטייקים, כאילו אני אוכל איזה סטייקים, כמוחה לוודא שתשבע נפשי, רק תן לי לשיר לך שם. אז ישיר ישראל, אתה רוצה את הביורים של התורה, צריך לשיר לקדוש ברוך הוא. כל הזמן לשיר לקדוש ברוך הוא. ואומר רבי מנואל חייריקי, תלמיד הארי הקדוש. אומר רבי מנואל חייריקי, כי הנשמה נהנית מהניגון, כי הנשמה נהיית מתרחבת, הנשמה מתאהרת על ידי הניגון לפי שהיא רגילה בניגונים, בשירים של מלאכי השרת. אומר רבי מנואל חייריקי, מעון היית לנו בדור ודור. מה זה מעון? מעון ילדים היינו? מה היינו? מעון היית לנו בדור ודור. בטרם הרים יולדו. איפה היינו? במעון. מה זה מעון? מרומד רקיע שישי זה המעון. ששם השמחה במעונו. שם כל היום שירים. לא מדברים, לא רק שרים לקדוש ברוך הוא שם. הבוחר, לפני שאתה מגיע לכיסא הכבוד, רקיע שישי זה רק שירים. צריך אותך כל יום שר לי. כל יום אתה שר, אתה שר, יאללה בוא לכיסא הכבוד, בוא רקיע שישי, נתעלה וישב על כיסא כבודו. אז אומר רבי מנואל חייריקי, הנשמה שלנו באה מהמעון. מה היה במעון? כל היום היה שירים לקדוש ברוך הוא. אז אומר רבי מנואל חייריקי, הנשמה נהנית מהניגון. לפי שרגילה בניגונים בשיר של מלאכי השרת, וכשביותה בגוף ושומעת ניגון, נהנית הנשמה כמו שהייתה רגילה, ביותה דבוקה, ביסודה, ביותה במרום. ושומעת ניגונים הנשמה, נזכרת מה שהייתה בשמיים עם הקדוש ברוך הוא, שכל העולם הזה היה כקליפת השום, גרגיר השומשום. היא נזכרת בזה הנשמה, נדבקת בשם, היא רוצה את השם יתברך. ואומר הרב, ומרוב הערבות, מרוב שנהיה לה כיף הנשמה, נהיה לה כיף ששרים שם, ראויה לשרות עליו רוח אלוקים, כל רוח השם שורה עליו, לכן ואי כנגן המנגן, ותנח עליו רוח השם, גם אלישע הנביא, אם לא ינגנו לו, לא יהיה לו רוח השם, גם אלישע הנביא, אם לא יעשו לו כינור, לא יעשו לו ניגונים, לא יהיה לו רוח השם. כמה אדם צריך כל היום לשיר, ללכת עם שירים בשבחות, בוחר בשירי זמרה, בוחר בתורה. אומר בעל שם תורה עבדך ששתיהם שווים. גזירה שווה, כתוב הבוחר בתורה ומשה עבדו וישראל עמו, וכתוב הבוחר בשירי. אל ההודעות הנפלאות דבורי כל ריבון כל המעשים, לילה לילה הבוחר מלך אל חי העולם. הבוחר, זה מה שאני בוחר, אומר השם, זה מה שאני בוחר, שירים, שירים, תן לי שירים, שירים, כל יום שירים, אומר השם. אם אתה לא שר לי בשיעור, לא הבנת כלום בשיעור. קראתי לכם, גמרא מפורשת. מה, אפשר למחוק את זה מהגמרא? גמרא מגילה דף כ"ט, כל הקורא בלא זמרה, ישבת בשיעור, לא שרת, לא הבנת כלום. לא הבנת כלום. רפא צירי אלמא גיאת רפא צירי אל נאמן גיאת אומן את ראשי שורך חשי ותן כוח לנשי את ראשי שורך חשי ותן כוח נפשי פתח שער הרחמים אוי פתח שער שור
אוכל במרומים על עבדך שימח עזדך הנה מרחם על עבדך למה אתם לא שרים? למה אתם לא שרים? כל פעם שאדם שר הוא יוצא מאיזה גלות. אז הוא אומר ישראל הוא נפקין מגלות אלא בניגונה. כל פעם שאתה שר הולך לך איזה גלות מהלב. אחד יש לו גלות עם אשתו, אחד יש לו גלות עם הילד, אחד יש לו גלות עם הפרנסה, אחד גלות עם הבריאות, אחד גלות עם השכן, אחד גלות עם המנהל, אחד גלות עם העוזר שלו. כל פעם שאתה שר אתה יוצא מהגלות, יוצא מאיזה גלות. ככה זה הוא אומר ישראל לא נפקין מגלות אלא בניגונה. כן, זהו, תגיד לביבי, תגיד לביבי שדוד המלך אמר אם יוציא את כל העם לרחובות ישירו, ייגמר הקורונה. כל הפרופסורים יהיו מובטלים. כולם יצאו לרחובות רק ישירו לשם שירים של אהבה. שם, אוהבים אותך, שם. כמה שמחים בך, שם. אז אומר רבי מנואל חייריקי, ומרוב ערבות הנשמה, בשמיעת הניגונים ראוי לשרות על הרוח האלוקית. כפי יסודה הראשון והנהגתה קודם בריאתה. אומר, כשאתה שומע ניגונים, אתה מעלה את הנשמה שלך למקום שהייתה לפני שנברא. אם זה היה רבי מנואל חייריקי, וואי וואי, נספר לכם סיפורים, מי פה עד אמריקה, זה לא יגמר הסיפורים. מי זה היה צדיק הזה, מה זה? כמו הארי הקדוש, וואי, רבי מנואל חייריקי. מה זה היה צדיק, מה זה היה זה? לכן, לא הארי הקדוש, לא בזמן, מה? לכן תחזק רבותיי, תחזק בשירים בניגונים, כל הזמן, כל הזמן. והכי חשוב לשיר לשם, כשיש לך איזה מחיצה בינך לבין השם, יש לך איזה בעיה, יש לך חשוך בחיים, יש לך איזה מועקה, יש לך איזה מרירות. עכשיו רק תשיר, אל תדבר עם אף אחד, אל תלך ליועצים, רק תשיר לשם עכשיו. אומר הזוהר הקדוש, מזמור לדוד, ביותו במדבר יהודה. מהי שאינה מקול תושבחן, אומר הזוהר, דלא כאמר בען עתר שבח דוד מלכה. למה פה התהילים מציין לי את המיקום של דוד המלך? איפה הוא היה? להחזה לכל בני עלמא, כי דוד המלך רצה ללמד את כל העולם. דוד המלך רצה ללמד אותנו שאם אתה נמצא במדבר ולך ישועה ואריות מקיפים אותך וחיילים רודפים אחריך ואתה בלי מים ואתה עייף ויגיע להחזה לכל בני עלמא דאף על גב דבצערה וברנש צער, צער יש לו ואבו רדפי הבטרי משתדל לומר שירים מתושבחים לקודשה ברכו עכשיו תגיד שירים מתושבחות הווה משתדל לומר שירים מתושבחים לקודשה עכשיו תגיד שירים לשם ידבר לא רק בשולחן שבת, שחל תחמיד ותקף לחם עכשיו אתה במועקה, עכשיו לך תשיר לקדוש ברוך ואומר הזוהר הקדוש ואף על גב דברוח הקודש אבא אמר דוד רוח הקודש לא אבישרי על ידי הוא ישתדל עם ישרי עלי עד שדוד לא היה מתחיל לשיר לא היה ברוח הקודש גם דוד המלך אין רוח הקודש הוא בצער אם הוא היה שר היה בלו רוח הקודש רוח הקודש זה שכינה הקדושה זהו אם פודה אותך מהכל כי עמך אני אצלך אני איתך השם אומר זהו אל תדאג הכל יפסד כל הבעיות יפתרו אז איך אדם משרע עליו רוח הקודש איך שירים ותשבחים בכל אתר ואתר לא שר ירוח הקודש אומר הזוהר לא שר ירוח הקודש לאלה עד יתער עלי ברנש מיטתה ודוד אבל גם דקרת פי אבת רבע ומצערי לא אבי שביק שירים ותושבחים מפרומי לא אבי שביק שירים ותושבחים מפרומי לא אבי מפסיק לומר שירים ותושבחות לא אבי פסיק מלומר שירים לא שביק שירים ותושבחים מפרומי לא מפסיק רגע מלשיר כל הזמן לשיר לקדוש ברוך הוא כל הזמן שר לשם זהו יהודי צריך לעשות כל הזמן ללכת עם ניגונים בפה בא לו איזה בעיה בא לו איזה מועקה בא לו איזה פכתב מהבנק בא לו עכשיו רק שירים רק שירים קודם כל רוח הקודש אני צריך את השם איתי קודם כל זה מה שאומר הבא לו מאור ושמש מה שהוא היה לומד היה קולע בול מה שרוצה השם בלי תורה כמו לפני מחד ממריבה אחרי בית מריבה אומר הזוהר איזה קושי להוציא איזה הלכה איזה עמל צריך איזה קושי אדם ששר לשם אומר בעל המאור ושמש הוא מגיע למה שרוצה השם בלי תורה
צ'יק צ'ק הוא מגיע, אני מבין מה רוצה השם. כל התורה זה בא אחרי החטא שהקם משה בסלע. עם ישראל רואים, לא מבינים את התורה, זה חולק, זה אומר מיליון דעות על כל הלכה. בא משה רבן, אומרים, חבר'ה, אתם מוצאים את הביורים של התורה, תחילו לשיר. אז ישיר ישראל עלי בער, כל הביורים יעלו לכם. תתחילו לשיר. תתחילו לשיר, עם ישראל. היא הבאר אשר אמר השם למשה, אסוף את העם ותן עליהם מים. זה מה שהשם רצה, שככה תהיה התורה. זה מה שהשם רצה. לכן עדי שירים את השבחין. שירים את השבחין, אדם עשי את כל המחיצות. שורה לברוך הקודש. שמה נהנית, מתרחבת. תראה איזה השם טוב יש לנו. לא אמרו לנו תצומו, תטענו, תסבלו. מה אמרו לנו? תשאירו, תהנו. פעם אחת ציווה אותנו לעצמו בכיפור, וכמה עזרות הזהירו אותנו, תאכלו, תאכלו לפני כן, תאכלו, תאכלו, כל האוכל בתשעי, כאילו אוכל תשעי בעשירי, תאכלו, תשמרו על עצמכם. פעם אחת ציווה אותנו, תהנו, אני רוצה שתהנו, אומר השם, תהנו ממני. מה אומר לנו השם? תשאירו לי, תשבח אותי, אל תדאג, אני אציל אותך. אני אעזור לך, רק תשאיר לי. עדי שירים תשבחין. ולכן באמת כותב, בלבי יצחק ברדיצ'ב, דרך צדיק וקדוש לברכה, השירה והשבח על השם בעת הצרה ממתיקה חטאים והופכתם לזכויות. בלבי יצחק ברדיצ'ב כותב, כשאדם יש לו איזה קושי, איזה צרה, איזה בית חולים, איזה מחלקה, איזה רופא צריך לחכות לו, איזה פקיד בבנק שייתן לו איזשהו אשראי, הוא נמצא במועקה. הוא רגע אומר, רק רגע, רגע, בוא נעשה את זה שיר לשם, עושה שיר לשם, מה שהיה, יא, העיקר להתחיל מהתחלה, מה יא, יא, העיקר לא לפחד כללה, יא, יא, גמרי תאיר לי את הנשמה בדרך הזה גודי לגמרי תאיר לי את הנשמה נחל נחל נובע וקרום מגרום אוי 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 נחל נחל נובע מקרום מגרום איי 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 נחל נחל נובע מקור מקור אוי אוי נחל נחל נובע מקור השירה לשם בעת צרה ומצוקה ממתיקה חטאים והופכתם לזכויות זמרת יא ויהי לי יד ישוע המלך כמה אנשים סיפרו לי ששרו לשם, כמה, אני כבר לא זוכר כמה. איזה אבחר אחד סיפר לי, היה בקבלת פני רבו ביד אליהו, 10,000 איש, 10,000 איש, נאבד לו מפתחות של האוטו. סבועה בו פשע. אין לו איך לעזור לירושלים, אין מפתחות של האוטו. מה זה, איך תמצא עכשיו 10,000 איש מפתחות, מפתח כזה קטן, איך תמצא אותו? מה אתה יודע מה יאללה רק שירים הלך לצד התחיל לשיר שירים לשם איזה טוב השם איזה טוב השם איזה טוב איזה טוב איזה טוב השם כמה טוב השם כמה טוב השם כמה טוב כמה טוב אוי תודה רבה לך השם יתברך שנבדו לי המפתחות תודה רבה לך השם יתברך שאשתי היום תצעק עליי איזה טוב השם איזה טוב השם אומר הרב לא עבר דקה וחצי איש שוטר הולך בעולם מי בין מפתחות מי בין מפתחות מי... וזה נזה בתוך זה סיכוי זה אחד למיליון זה שיקרה דבר כזה תראה נראה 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 כאלה נשאלי ש... את העורבים ציוויתי לחלקליך יד הביא לו את זה קח את המפתחות אחרי זה כמה אדם צריך להתחזק, תחזק בניגונים ניגונים שירים לקדוש ברוך הוא כל הזמן אנשים באים לבני כמו סיד, הרב יש לי ככה תשיר, מה בא? לך לצאת תשיר, ייפתח לך כל הבעיות תאמין בקדוש ברוך הוא, אתה תשיר, לא ייפתרו לך הבעיות אתה תשיר, אני יושע אותך, כתוב בפירוש בתנה ובעת אחי לא ברינה והשן נתן מערבים למואב
אתה מתחיל לשיר, אני עושה את המלחמה, עוד אומר השם. אתה רק תשיר. תשיר לקדוש ברוך הוא, ותראה, אני אושיע אותך. תשבח אותי, תודה לי, תראה איזה ישועות יהיה לך. אני בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף ראיתי את זה. גם שר לקדוש ברוך הוא, פייני, כמה דקות נפטר את הבעיה. נפטר את הבעיה. אין על השם, אין על השם. תשאירו לי, אומר השם, שאירו לו, זמרו לו. רק תשאירו לי, לא רוצה לכם כלום. רק תשאירו לי. אני אעזור לכם, אפתור לכם את כל הבעיות, אומר השם. לא ביקשתי לכם לחזוק את גולי שלג, צומו, מרביץ לעצמכם מקלות, לא. ביקשתי לכם, תשאיר לי, תודה לי על מה שאני עוזר, אני אפתור את הכל. איזה נחמד השם. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר, ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לשם. היי, טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר, ולזמר לשמך עליון. שם ולהגיד בבוקר חזדך, ולהגיד בבוקר חסדך ואמונתך, ואמונתך בלילות טוב. שם נה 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 לה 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 la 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 to omer rabbi yaakov abu hatzer abir yaakov veta nehalim agnon yesh tahalim began eden והרוצה ליטול חלק מנחלי גן עדן, יעסוק בארנון. מה זה ארנון? יעסוק ברינה של תורה אחרי חצות לילה. שירים אחרי חצות לילה. תקום אחרי חצות, 12:30, או שאתה באת מחתונה, יש לך עכשיו כמה דקות שאתה מלוך לישון, ששם פיג'אמה, שקורא קריאת שמע, תעשה שתי שירים לקדוש ברוך הוא. תעשה שתי, יפלו עליך נחלים מגן עדן, אומר. מה אתה? רבי יעקב אבו חצירה, הוא ראה הכל, איך נופלים הנחלים, הוא ראה הכל, הוא ראה. שתי שירים לקדוש ברוך הוא תעשה. שמח בני בחל, לא תיקח גם את שלך, שמח בני בחל, לא תיקח גם את שלך, שמחת חייך. לב לפניך, לא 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 לא, מה שמחה? העולם לפניך, קראתיך בכל לב, בחצות עליי, על הרציון השמם עוד אומת. הרב חזקאל מזרחי סיפר לי, לוקח את הילדים לרב מרדכי אליהו, ישר להם את זה. שרים לו את זה, איך היה בוכה הרב מרדכי אליהו, איזה בכי היה מוריד מהעיניים שלו. ושיר על חצות הלילה, על חורבן ירושלים. אתה נמצא בחצות לילה, תשאיר אותו. עוד אומת עין. חומותיה הסובב אבניה, נענני הנגועל ירושלים.
Sovo sovo na ni na ni na ni na ni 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 na na me hototeno medalo na lo me na ni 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 na na קראתיך בכל לב ובחזות הליל עליו עוד אומת אומר רבי יעקב אבו חצירה ואת הנחלים ארנון יש נחלים בשמיים כמו שכתוב בתורה פרשת בראשית ושם הנער ראשון, ושם הנער השני, ושם הזהב, ואבן הבדולה. יש נחלים! נחלים של גן עדן. אפשר לקבל את הנחלים פה. ארנון, שירים, שירים. שירים של תורה, שירים של אהבה לשם, שירים הקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לכן, צריך לזכור, קודם כל שירים. יש בעיה? קודם כל שירים, כמו שכותב רבי לוי יצחק ברדיצ'ב, קדושת הלוי, מעולה לקרא השם ומין אויבי, שמרוב דוד המלך, מרוב פתחונו בקדוש ברוך הוא, על כל צרה שבא, היה אומר קודם שירה. תום שמע, אומרים לו, התקשרים אליו מהשבק, אדוננו דוד, אבשלום מאגן מרד, יש 20,000 שהידים עם הגרזנים, באים לרצוח אותך, תברח. כן, כן, קודם כל השיר לקדוש ברוך הוא, קודם כל נעשה שיר. הוא אומר, כולם לשים את היד לכינורות, כולם טופים, כולם יכולים, יאללה. קודם כל שירים לקדוש ברוך הוא. הללו בטובו מחול, הללו בעוגב, הללו בצלצל שמיים, ללו צלצל תרועה, כל הנשמה תהלל יא הללויה, כל הנשמה תהלל יא הללויה, כל הנשמה יאלל יאללויה, לילה לילה לילה, לילה לילה לילה. קודם כל שירים, עכשיו בוא נברח. עכשיו נברח. קודם כל, כל צרה שבא עליו, קודם כל שיר לשם שבא. קודם כל שיר. אהו, רק ככה. אשתך אומר לך, פיתרו אותי מהעבודה, אמרו לא צריכים עובדים. מה נעשה עם השכנתה? מה, פיתרו אותך? כן. יופי. קודם כל שיר. בואי נשיר אני ואת קודם כל שיר לקדוש ברוך הוא. איזה שיר? שיר לשם יתברך. יא שדה בסודו בורא לבניין ציבם על מאו מעיין כי הוא לבדו עוצם עניין עם ציבח סדומיר כנב אשתי השם סוחב את כל העולם באות לך עבודה? בעיה לא כל העולם הוא פרנס כולם בוא נשיר שיר לשם הכל יהיה בסדר קודם כל שיר לקדוש ברוך הוא מרבי לוי יצחק ברדיצ'ו על כל צרה שבא עליו היה אומר שירה קודם הישועה לפי שבטוח בשם שיושיע אותו והיה אומר שירה על התשועה קודם התשועה ועיקר מעלת השירה כשהיא באה באמונה בקודם התשועה תשורי מראש המנה אתה רוצה לשיר לי? נראה אותך עם אמונה שר לי תשורי, אתה רוצה לשיר לי? בוא נראה אותך שאתה מאמין בשביל שאני אתן לך ישועה כל המעלה של השירה זה שבאמונה היא באה עד שך הקדוש כותב, ענו לאדוני בתודה, זמרו לאלוהינו, אומר, אשך, אם אין לך בעיות בחיים, מספיק רק בפה, תגיד לשם. יש לך בעיות, אלוהינו, מידת הדין, צריך גם כינור. צריך גם כינור, עוד יותר שירים. אם אין לך בעיות, הכל בסדר, שיר לשם רק בפה, מספיק. ככה, כמו שאנחנו שרים. אבל אם יש בעיות, חייב להביא כינור. לא מספיק רק שיר, מה כינור אתה צריך? זמרו לאלוהינו, מה זה אלוהינו אומר אשך?
מידת הדין. לשם, שזה מידת רחמים, מספיק בפה, תשאיר לשם בפה. אבל אם יש בעיה, כבר צריך לבית חולים, צריך זה, תביא כינורות. להקה. בדיוק. צריך להקה. תביא להקה. תשאיר לשם, אתה תראה, כי גדול אדוננו, מרב כוח. תראה, צ'יק צ'ק. צ'יק צ'ק, הכל נפטר. הכל נפטר. הבוכרי עד היום מביאים כלי נגינה, זה ידוע. כן, חללו בחלילים כתוב. חלילים, היום במשנה אומרת, מסכת מועד קטן, היום מביאים חלילים לנפטר. שירים עצובים ככה, ראית הנשמה, כן. ועיקר מעלת השירה אומר רבי לוי יצחק ברדיאל טוב, שהיא באה עם האמונה. קודם התשועה שהוא שר שירה. לא אומר השם, תשמע, אם יהיה לי פה ישועה, אם אני אשיג דירה, אם אני אקנה השם, איזה חלוקת בית אני... עכשיו תשאיר לי, עכשיו תביא לזמרים, תביא איזה, תעשה איזה אילולה לאיזה צדיק, יאללה, תתחיל לשיר לשם, ותהיה בטוח שיש לך ישועה כבר. תגיד לשתך, לך, תקני כבר מטבח, תקני סלון, יש כבר ישועה, הכל בסדר. מה, אין לנו דירה? יש דירה, לך, שרנו לשם, יהיה דירה. יהיה דירה, יהיה הכל. מה, חד ושלום, תורה שלנו שקר? רבי לוי יצחק ברדיטוב שקר? חס ושלום. מעולם לא עבר לו מחשבה רעה על יהודי, לרבי לוי יצחק ברדיטוב. כך הוא אומר. מימיו לא עבר לו מחשבה רעה על יהודי. בחיים הוא לא חשב רע, לא על זה שקילל אותו, לא על זה שגנב אותו. לא חשב עליו. לא הביט אבן ביעקב, הוא אומר רבי לוי יצחק ברדיטוב, מימיי לא ראיתי רע ביהודי. דייה זה להגיד דבר כזה? וואי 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 וואי. האדם עובר בחיים כל מיני אנשים, כל מיני כוכבים, כל מיני... לא ראיתי רע באף אחד. לכן הוא הסנגור שלנו, מה אתה משאיר? נבוא למעלה, מה נצחק? לוי יצחק בן שרה! מי אתה רוצה, עורך דין? תגידו לך. לוי יצחק בן שרה! תשמע, יש פה איזה רב נחמד, היה בבוכרים. לא, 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 לא! אם אתה אומר לוי יצחק בן שרה, לא רוצה דיון. אמר רבי לוי יצחק ברדיצ'ו, מי שיקרא לי, אני יוציא אותו מחבל התלייה. אני יכול להוציא כל יהודי מחבל התלייה, כי אני לא ראיתי אף פעם רע ביהודי. גם, אבל איך אומרים, יש משפט של 24 תדינים. ההתחלה של להתחיל להתקדם שם. שואלים, שואלים. מחותא דהרעא, מחותא דשמיא. גם פה שופט שואל אותך, מי אתה רוצה שייצג אותך? שואל אותך שופט. גם שם בשמיים, מה שקורה פה כך קורה שם, אותו דבר, אותו התנהלות. תאמרו, אני רוצה לסנגוריה ציבורית, רבי לוי יצחק בן שרה. אני למדתי בספרים שלו, אני שרתי שירים כמו שהוא אומר, אני הלכתי בדרכים שלו, תביא אותו לפה בבקשה. הוא אומר, אני מכל אחד יכול להוציא אותו מחבל התלייה, כל אחד. כן, לא משנה מי, תביא, חבל, צריכים ללמד את הילדים שלנו נגן, ככה. דוד המלך, כל העם שלו בטוב וחינום, מה היה לו? טוב, חינום, כל העם. נגנו ניגונים לשם. מה? כן. כן. כן, פשטות ככה, ממש. אז הוא אומר, אשך הקדוש, ענו לאדוני בתודה, כאשר יתנהג עמכם ברחמים, בתודה, יודע לו בפה. אך כשמתנהג עמכם במידת הדין, אז לא בלבד בפה, כי אם זמרו לאלוהינו בחינו. אדם אומר, תשמע, אני בעיות לא יכול לשיר, הפוך. עכשיו אתה צריך יותר לשיר, אומר אשך הקדוש. והארי הקדוש אמר על אלשיך שהתורה שלו הכי אמיתית על התורה, פירוש שלו התורה הכי אמיתית יותר מכולם. אמר, אל גליל, אל גליל, אל גליל אשרייך. אל גליל, אל גליל, אל גליל אשרייך. את הגליל, כמה נפשי לך הגליל.
אין גדול העיר צדיקים, שהידמימים, אין גדול העיר צדיקים, אין גדול העיר דמימים, מגן ציניים על עמי חיים, אין בינינו מבים את צמאוננו, חיים הם בתוכנו, את צמאוננו על הרי וגורף דוד בכבוד, שדרשן וענם ועלם. משה דרשן וענם אשרי הדור, בזכותו עמד עולם מרוממו, בזכותו עמד עולם מרוממו, למניסים עשה לי בזכות אהוב, שים עשה לי בזכות אהוב. הרב קוק היה אצלנו בשבוע שעבר מטבריה, אמר לי אני רוצה רק לשיר שירים. הרב תגיד דברי תורה. לא לא, תביא לי אורגן, אני רוצה להגיד רק שירים, רק לשיר שירים, רק שר שירים. בא מטבריה לשיר שירים. איזה צדיק. אני רוצה לשיר שירים לקדוש ברוך הוא. צדיק, מה זה? שש שעות הוא עמד עמידה של ערבית. כן, מתשע עד שתיים בלילה. אנחנו אכלנו כבר סעודת מצווה, הכל. הוא היה עוד בתפילה צדיק. צדיק, צדיקים זה, מה זה? זכותו עמד העולם. מחזיקים את כל העולם. מה אני אומר לקדוש ברוך הוא, חייב לנו פורים ופסח. 17 בתמוז הוא יעשה פורים, תשעה באב הוא יעשה פסח. חייב לנו, כך הוא אומר, לא יכול להיות. הוא קדם לנו בתורה לעשות פורים, לעשות פסח, הוא חייב לנו פורים ופסח. ובשם יחזיר לנו. 17 בתמוז יהיה פורים, ובתשעה באב יהיה פסח. היה. השם הבטיח לנו. כן, חייב להיות הדבר הזה, זה חייב להיות. השם חייב לנו. שתי חגים לא עשינו, מה עשינו? איזה פסח היה לנו השנה, וואי וואי. לא עשינו הלל בבית כנסת, לא עשינו זה, וואי וואי וואי, איזה עצבות היה. הלל הגדול. חייב להחזיר לנו השם. השם יראה אותנו שמחים, ייתן לנו. אומרים אותנו מורמרים, זה מורמר, זה לא שמח, זה לא שר. זה ככה מתפלל בלי שירים בתפילה שלו, ככה מתפלל. מה זה? יציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב ונחמד ונעים ונורם ואדיר ומתוקן ומקובל טוב ויפה הדבר הזה עלינו למבעיד. תשאיר לנו, תשאיר לי, אומר השם, אני אחזיר לך את החגים שלך. מה אני חייב לך? אני אחזיר לך. ושמחת בחגיך והיית שמח, בחגיך והיית שמח, ושמחת בחגיך מאה. אז איך תקנו בגדים ב-17 בתמוז? יהיה חג. הרב קוק אמר, צדיק, צדיק גוזר, קדוש ברוך הוא מקיים. צדיק אמר, השם יחזיר לנו 17 בתמוז פורים, ותשעה באב יהיה פסח. אמר, תשעה באב השנה נשיר, יבוא משיח, נשיר בכל רינה והמון חוגג. פסח שני כזה זה יהיה. פסח שלישי. פסח שלישי. אומר רבנו המהר"ל, כל רינה וישועה בעולי צדיקים. כאשר מרננים הצדיקים מוסיפים כוח וגבורה למעלה. אומר המהר"ל, כשצדיקים שרים לשם, איזה כוחות הם נותנים לשם. כל רינה וישועה
בעולי צדיקים. הצדיק שם, הוא מביא ישועה. מוריד ישועות. צדיק שר לקדוש ברוך הוא, מיד יוריד ישועות, אומר המהר"ל. כאשר מרננים הצדיקים באוהליהם, מוסיפים כוח וגבורה למעלה להשפיע שפע מעולמות לעולם הזה הגשמי, עד שיהיה ימין השם עושה חיל. עד שיהיה ימין השם עושה חיל. כל רינה וישועה. רינה, אני רוצה לשמוע שירים. שירים. כעבור בשח, עד אדמת בית אלוהים, בכל רינה. מה אומר דוד המלך? מה אני זוכר מבית המקדש? כל רינה, לא זוכר כלום. כל רינה ותודה והמון חוגג. חגיגות, חגיגות, שירים, שירים, זה מה ש... נתחזק רבותיי, ברוך הבא, נתחזק. כדאי לנו. מי מקבל עליו שאם תבוא צורה, קודם כל ישיר לשם. אני מקבל עליי. מי מקבל עליו? אשריכם, אשרי חלקכם. שם בך עזור לנו, תמיד נזכה. בא צרה, קודם כל ישיר לשם. אז דיברתי, אה, והיא לי, ישועה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.